אנחנו עוזבים לרגע את הזירה המקומית שלנו לטובת ההפגנות והמהומות באיראן. לפחות 9 בני אדם נהרגו במהלך הלילה בהפגנות המחאה נגד המשטר שנערכות בכל רחבי איראן. בשלושת הימים האחרונים נהרגו 20 בני אדם בעימותים בין המפגינים, כוחות הביטחון, מאות אנשים נפצעו קשות וכ-450 איש נעצרו על ידי המשטרה. במקביל, בכירים בממשל האיראני טוענים כי המצב במדינה נמצא תחת שליטה. שלום לפרופסור עוזי רבי. שלום נועם. אני חושב שאתה אחד הבודדים שבשנים האחרונות ידע להעריך לאן איראן הולכת, גם את המהומות האלה די חזית. ראש הממשלה דיבר על זה הרבה, ניסה לשדר את זה למערב, לא הצליח כי המערב לא היה מוכן להקשיב. אני חושב שכן, אנחנו באמת רואים היום באמת את החומרים שמהם עשויה איראן, ויש פה תמונה של דעתי מאוד מאוד מעניינת שכדאי באמת לקחת אותה בחשבון. ההפגנות האלה אומנם עומדות על אותו נפח ואותו היקף. כן. כך שכרגע, מהנקודת מבט שלנו, אין כאן באמת התכנות שהמשטר יופל. אוקיי. אבל יש כאן תמרורי אזהרה שאומרים למשטר, אחת לכמה שנים והאינטרוולים הולכים ונסגרים, אנשים באיראן אומרים בפירוש, הם קוראים לילד בשמו, אנחנו לא מוכנים לשלם בגופנו, במשפחתנו, בעבור ההרפתקאות שלכם באזור. ואם אתה שואל אותי, נועם, לאן פה הדברים הולכים, אותי יותר מעניין, אם בשוך כל הסערה הזו, כן, כן. המשטר באיראן ישנה חלק מהדגשים שלו. אז אתה כבר הולך לסוף של הסיפור, אבל האם אנחנו בכלל על סף דרמה גדולה, כמו שאני ואתה יושבים ומתארים את זה כאן, כי אגב, אני לא רואה בסביבה שלנו פה בישראל, עוד ערוצי תקשורת שמתארים דרמה כזו. האם אנחנו על סף דרמה כמו למשל האביב הערבי? אני חושב שבניגוד למדינות ערביות כמו מצרים וטוניסיה, יש לך פה עסק עם משמרות המהפכה ועם הבסיג'. בוא נעזוב רגע את האייתולות ואת מה שאומר עלי חמנאי. אנחנו כבר יודעים שכשיש הרוגים, אתה מוריד את הבסיג' לרחוב. אנחנו יודעים שמשמרות המהפכה בעצם אמרו למשטרה בטהרן, זוזו הצידה, אנחנו מנהלים עכשיו את המשחק. אלה אנשים שהסבלנות שלהם הולכת ומתקצרת. אוקיי. עכשיו צריך לקחת בחשבון, זה משטר מאוד אכזרי ומאוד זדוני. אם הוא יגיע למסקנה שהשלטון שלו בסכנה, הוא ישטוף את איראן בדם. השאלה הגדולה כאן, אני אומר שוב, מנקודת, מהמקום שאנחנו נמצאים בו, לאן זה הולך, זה נקבל תשובה בימים הקרובים. כן. אבל צריך לזכור שהמשטר באיראן מבולבל, הוא לא יודע מה הולך כאן. זה לא 2009, ב-2009 הוא ידע להגיד מה זה, הוא ראה מי זה, הוא ידע שיש כאן בעצם מחאה פוליטית. כאן קמים לך בערי ספר, שבקושי שמעתי את שמותיהם קודם כל באיראן, באזורי מיעוטים, וגם בערים גדולות כמו משהד ואספהן, קמים אנשים קשי יום, שהם הגרעין הקשה של המשטר, ואומרים בהי לישנה, בצורה מאוד ברורה, נמאסתם, לא רוצים עוד רפובליקה. אז מה הטענה המרכזית? שהכסף האיראני הולך לרצועת עזה, ללבנון, לסוריה, למוקדים אחרים, ולא לסטודנטים, לצעירים, למשפחות? יש פה אנשים שהם פנסיונרים, ומישהו אכל וגנב להם את קופות הפנסיה. יש פה משטר שהבטיח בעצם הטבות כלכליות אחרי הסכם הגרעין, ומשהו כאן קורה. במקרו אולי יש תוצאות קצת חיוביות, במיקרו הבן אדם רואה שהחור בכיסו הולך וגדל. מה הם שואלים? איפה הכסף? או מי לקח את הכסף? למה שיקרתם אותנו? מה מהם מקבלים? פחות סובסידיות, דלקים, המחיר של הדלקים עולה, המיסים עולים, ויש כאן אנשים שצועקים הצילו, יש כאן סיפורים נועם בסרטונים של הרשתות, שהם סיפורים מעוררים חמלה. לא, שזה מדהים שהם גם מצליחים להוציא משם חומר. מצליחים להוציא חומר, הטלגרם נסגר, אבל בכל זאת אתה נמצא בעולם אחר, עולם של רשתות חברתיות, זה מה שמדאיג את המשטר באיראן. אני אומר שוב כך, תהיה אשר תהיה התוצאה, ואני לא מאמין שהמשטר יופל, אבל אני חושב שהסינדרום שחרוץ במוחו של המשטר, זה איך ממשיכים הלאה. כי ברור דבר אחד, אם המצב הכלכלי לא ישתפר באיראן,
הדברים האלה יחזרו. יהיה מדהים לראות עכשיו, ההשלכות לכך. אם לוקחים כסף לעזה, לבנון, סוריה וכיוצא בזה, okay. ותימן, okay. זה אומר פחות כסף לציבור. אז רגע, אנחנו צפויים בשבועיים הקרובים לראות התנהלות דרמטית שגם מגיעה מארצות הברית בהקשר להסכם הגרעין. יכול להיות שהאמריקאים ינצלו את האירוע ולמשל יחליטו בכל זאת להטיל, להחזיר איזה שהם סנקציות. זה הרי יכול להשליך באופן דרמטי על היציבות שם. נכון, אני חושב שטראמפ נוהג נכון, ובסופו של דבר הפנקס פתוח והיד רושמת, הוא מזהיר חברות מערביות שסוחרות עם איראן, שאם הן תמשכנה לעשות זאת, הוא נותן להם נקודה למחשבה, יכולה להיות להם בעיה עם המשק האמריקאי, וזה הרבה מאוד okay, כסף. Okay. ולכן אני חושב שהדברים האלה כן פועלים, אתה נותן מחשבה שנייה לחברות אירופאיות, לא כולם ממהרים להיכנס לאיראן, מעניין. ועכשיו עם חוסר היציבות, נראה כיצד דברים יתפתחו. אוקיי, פרופסור עוזי רבי, תודה שבאת. תודה, תודה רבה. בעילה טוב.